על רגל אחת. תורה עין א', אומר רבנו, קשה מאוד להיות מפורסם. למה? צדיק שהוא מפורסם צריך לסבול בשביל רבים. ברגע שהוא מפורסם, מסתם מדברים. יש דורשים לגנאי, יש דורשים לשבח, יש דורשים לגנאי, ככה זה. כל אחד לפי המדמה שלו מצייר את העולם. יש רואים את הצד החיובי, יש רואים את הצד השלילי. ברגע שמישהו מדבר עליך, רבנו אומר, זה כאילו הוא לועס אותך בתוך הפה שלו. ואם הוא מדבר עליך רע, הוא שופט אותך. בתורה רפ"ב רבנו אומר שצריך ללמד זכות על כל אחד ואחד, ובזה אתה דן אותו. כאילו אתה עוד איזה אחד מהצוות של השופטים. כל מי שמכיר אדם מסוים ומדבר עליו, אז הוא שופט שלו. אם מדבר עליו זכות וטוב, יופי. אז הוא מרגיש טוב, אותו אדם. אפילו שהוא לא יודע מזה, הוא לא שמע אותו מדבר עליו. אם הוא שמע אותו מדבר עליו ממש באוזניים, הוא שומע דברים טובים, אז זה מעודד אותו, משמח אותו. אפילו שהוא לא נמצא לידו. מדברים עליו במרחק, זה פועל על הנפש של האדם, ומשמח אותו. ולהפך, כשמדברים עליו דברים רעים, אפילו שהוא לא יודע מי מדבר, והוא לא יודע שכרגע מדברים, משהו בנפש שלו מרגיש את השינוי. אז קשה מאוד להיות מפורסם, כי הוא צריך לסבול בשביל רבים. הדיבורים שלהם והמחשבות שלהם עליו, כל זה מגיע אליו. יש בני אדם שמוכרחים להיות מפורסמים, ומהשמיים עושים אותם מפורסמים. יש אנשים שרודפים אחרי זה, מחפשים להיות מפורסמים. יש בזה... למצוא חן בעיני אנשים. אינם חיים, הוא לא חי בשבילו, הוא חי בשביל האחרים. הוא אז עד שהאדם לא תיקן
יש שם תמונות ששוות הון תועפות. יש כאלה לא מתייחסים בכלל, זה לא עושה עליו ראשה. למה? ככה הציור שלו, ככה הפירוש שלו. יש צדיק שמקבל עליו איסורים בשביל להקל את האיסורים שבאים על עם ישראל. מדרגה קשה מאוד. זה לא רק משהו תיאורטי. אדם שהוא כמו הצדיק, שהוא בעל אמונה, והוא מאמין בקדוש ברוך הוא, ומאמין שהקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלו. והוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, תוריד את האיסורים מעל פלוני, ושיעביר את זה עליו. זה דבר מבהיל. זה לא כל אחד יכול לעשות דבר כזה. משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, במקום את ישראל, בחטא העגל, במקום למחוק אותם, תמחוק אותי. אם זה סתם מילים, אתה אומר, יופי, אתה מתבדח, יפה מאוד, אבל בעל אמונה, כמו משה רבנו, שמאמין שהקדוש ברוך הוא שומע, ויבצע את הדבר הזה, קשה מאוד למסור נפש, להגיד דבר כזה. אז רבנו אומר שיש צדיקים, שהם, הרחמנות שלהם כזאת גדולה, הערכה שלהם לכל אדם ואדם היא ענקית, והצער שלו בצער האחר הוא כזה גדול, שהוא מוכן לעשות דבר כזה. הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו שלם, תוציא את האיסורים מעליו ותעביר אותם עליו, על הצדיק. קצת לא, הקדוש ברוך הוא עושה כזה החלפות. קצת ככה, זה מידת הדין שהיא... תסביר את השאלה, בואו נראה מה לא מוצא חן בעיניך בהסבר הזה. מצד הצדיק זה ברור לי שהוא מרחם, והוא רוצה לקחת את בני ישראל את האיסורים שלהם, מה שהוא יכול לעשות הוא עושה. וזה נגמר הסיפור. ויותר אין שום שאלות. מה זאת אומרת, לשאול על הקדוש ברוך הוא שאלות? הרי את הקדוש ברוך הוא אנחנו מבינים לפי הרמה שלנו. הקדוש ברוך הוא אין לו הגדרה. אין בו הבנה, אין בו השגה. כל ההשגה, אומר הזוהר, נודע בשערים בעלה, כל אחד כפום דמשער בליבה. כל אחד לפי השערת הלב שלו מבין מה זה. הבדואי והערבי וכל מיני כתות ודעות, יש כאלה שמציירים אותו, מבינים שזה איזה שייך, איזה אדם גדול, איזה ענק שנמצא בחלל, והוא מנהל את העולם. יש כאלה ככה מבינים את זה. ויש כאלה שסותרים את הדעה הזאת ואומרים שאין. צודקים. מה זה אין ויש? אין ויש זה לפי הראש של הבן אדם, איך שהוא פירש. קודם כל תגדיר מה. מה זה הדבר הזה שאתה אומר יש או אין? מה הוא? אז כשהוא מצייר את האל שלו, הערבי, כשייך, בו שאלתי מישהו, אז הוא הסביר לי שזה שייך גדול וגיבור, ויש לו צבא, ויש לו מלא כוחות, ומלאכים סביבו וכו' וכו'. והוא נמצא שם באינסוף, בחלל, אז אתה יכול להתווכח איתו בהוכחות מדעיות שאין דבר כזה, אין אלוהים כזה. אתה צודק. שהוא תלוי באוויר שם באיזשהו מקום. אז קודם כל, לפני שאתה בא להוכיח יש או אין, תגדיר על איזה אל אתה מדבר כשאתה בא להוכיח אם הוא קיים או לא קיים. על איזה אל אתה מדבר, של מי, לפי איזה ציור. אז את הציור הזה של הבדואי אתה יכול להכחיש יפה מאוד, בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא שלנו, של עם ישראל, הוא מוגדר כבלי הגדרה. אין לו הגדרה, אין לו הבנה, אין בו הבנה, אין בו השגה. תקרא לו סימן שאלה. עכשיו אתה רוצה להוכיח אם יש סימן שאלה או אין סימן שאלה, אתה לא יכול להתחיל עם זה בכלל. אין לו הגדרה. ברגע שיש הגדרה, אז בואו, עכשיו את ההגדרה הזאת נוכיח, קיימת, לא קיימת וכו'. כל אחד כפום דמשער בליבה, כל אחד לפי כוח התפיסה שלו, בסימן שאלה הזה, בנעלם הזה, בקדוש ברוך הוא שהוא נעלם, לא מובן, לא מושג. אנחנו יודעים על מציאותו רק בגלל שאנחנו רואים מציאות קיימת. שהיא מוכיחה על הממציא, זה הכל. איך, מה, אין לנו השגה. אז מה יש פה עכשיו להוכיח?
אתה יכול לבוא להתווכח עם בן אדם על הציור שלו, שהוא מצייר אותו בצורה כזאת, תגיד לו, לא יכול להיות, הציור שלך לא הגיוני וכו' וכו'. אבל אתה לא יכול, בגלל זה כל העניין היהודי, זאת חוויה אישית, אמונה, באמונה שלך, בלב שלך. מה עושה התורה והמצוות, וכל המערכת הזאת של התורה והמצוות? היא הולכת וממשילה, במרכאות מגשמת לך, מענישה מבחינת אנוש, מענישה את הסימן שאלה הזה. את הקדוש ברוך הוא, את הסימן שאלה, מענישה אותו, מורידה אותו, מצמצמת אותו, מציירת אותו במשלים, בצורה שהמוח שלי יוכל לקלוט את הדבר הזה, ולהיות קרוב אליו ומחובר אליו וקשור איתו. אז מה שייך פה בכלל להתחיל להתווכח? אז כשאנחנו מדברים, והצדיק אומר שהצדיק מקבל עליו איסורים, והוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז נכנסת פה שאלה, מה הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה החלפות, כמו ששאלת? עכשיו, זאת ההשגה שלי, שאני מצמצם אותו, למדרגות נמוכות מאוד, שיהיו מובנות לי. היות שיש לו צער גדול ממצב של מישהו, אז הוא פונה לקדוש ברוך הוא, כמו שהוא פונה, נגיד לשר, כמו שהוא פונה, הוא מוריד את הקדוש ברוך הוא, מעניש אותו עד מדרגת שר, מנהל, לא יודע מה, איזה מדרגה נמוכה, שאני יודע שאצל המדרגה הנמוכה הזאת, כשאני חייב לו איזה סכום, מישהו חייב לו סכום, והוא צריך להכניס אותו לכלא, אני אומר לו, תשמע, דוותר לו, אני אשלם במקומו. יש מציאות כזאת אצלנו. אז הצדיק מוריד את הקדוש ברוך הוא, מצמצם אותו למדרגה הזאת, מבחינתו, הוא עכשיו הולך להבין את הקדוש ברוך הוא במדרגה הזאת. אני מוריד אותו למדרגה הזאת, לא שהוא כזה. זה נקרא לבושים. אני מלביש את הקדוש ברוך הוא בלבושים, בציורים, שאני אוכל להיות קשור איתו, מחובר אליו. אז הצדיק אומר ככה, אני בא לקדוש ברוך הוא, ומבקש ממך, ריבונו של עולם, תעביר עליו את האיסורים במקום עליו. אין פה שאלה, הקדוש ברוך הוא עושה החלפות. זה אני ככה אומר. זה בגלל הצער שלי על אחרים. עכשיו מה הבעיה? לא בעיה, זה לא בעיה. האמונה של האדם מייצרת את המציאות. ברגע שהוא מאמין בדיבור שלו, הצדיק, ככה יהיה. אותו אחד יסולקו מעליו האיסורים, והוא יעברו אליו. והוא יסבול במקומו. השם צילך על יד ימיניך. הקדוש ברוך הוא מתאים את עצמו באמת לאיך שאתה מצייר אותו. מתאים את עצמו לציור שאתה מצייר אותו, למוח שלך. אתה מצייר אותו כמו מלך, הוא מתנהג איתך כמו מלך. אתה מצייר אותו כמו אינסוף, הוא מתנהג איתך כמו אינסוף. אתה מצייר אותו כרחמן, הוא מתנהג איתך ברחמנות. אתה מצייר אותו במידת הדין, הוא מתנהג איתך במידת הדין. לפי הציור שאתה מסוגל לקלוט, העיקר שאתה קולט אותו ומחובר אליו. אז כל אחד ברמה שלו. אז בא רבנו ואומר לך, תקלוט את הקדוש ברוך הוא בצד החיובי. גם אותו בצד החיובי. בציור הנפלא, היפה שהתורה מציירת אותו. לא בציורים האכזריים. לכן הוא אומר כל פסוק בתורה שאפשר לדרוש אותו לטוב או לרע, שלילי או חיובי, תדרוש אותו על הצד הטוב שלו. כל פסוק אפשר, יש הרבה משמעויות שיהיו לו. יש איזה משל יפה מאוד שקראתי אותו והוא מבהיר את העניין הזה. המלך חיתן את הבת שלו. זה היה תקופת האביב ועשו איזה אוהל ענק, כמו של האוהלים האלה הגדולים שעושים בלונה פארק, כאלה ענקים. ושם עשה את החתונה של הבת שלו. והזמין שרים ומלכים וחברים, משהו. האוהל הזה נעשה באיזה שטח פתוח, בשדה. יש שם, ליד איפה ששמו את האוהל, יש שביל שמוביל מכפר לכפר, או מהכפר לעיר. היה זה כפרי אחד, שזה היה המסלול שלו, הקבוע. לוקח את הירקות, מה שיש לו בגינה, מה שהוא מגדל, כל מיני תבואה, שם על העגלה,
ככה, כל שבוע זה היה המנהג שלו, נוסע לעיר, מוכר, חוזר הביתה, אדם פשוט, תמים. הוא נוסע לשביל הזה, ראה את האוהל, לא התייחס, הבין, יש פה איזה מסיבה, בסדר. באה הרוח, העיפה לו את החבילות של התבן, קש, מעל העגלה. אז הוא אסף אותם, שם אותם, סידר אותם על העגלה, וראה חתיכת חבל ככה זרוקה על הרצפה, חתך ממנה, לקשור את התבן. במקרה, או לא במקרה, החבל הזה, זה היה אחד מהחבלים שקשרו את העמוד המרכזי של האוהל, איפה שהייתה החתונה. בסדר, אז לאט לאט התערער קצת וקצת, עם הרוח, אחרי שהוא חתך, לאט לאט, וכל האוהל נפל על המלך, על המסיבה, בלגן. יצאו החיילים, שוטרים, חיפשו אותו. מי עשה את הנזק הזה? מצאו אותו בדרך עם העגלה, לקחו אותו, הביאו אותו למאסר. המלך אמר, לפני התלייה, תנו לי כמה מילים לדבר איתו, אני רוצה לראות מה עשיתי לו שעשה לי כזה נזק ביום החתונה של הבת. הוא עומד מול המלך, המלך מסתכל עליו, כבר קלט, אין לי מי לדבר. זה לא אכזר וזה לא שונא, זה בן אדם תמים כזה. אומר לו, למה עשית ככה? אומר לו, אני ראיתי חבל, רציתי לקשור את מה שבעגלה, אז חתכתי את החבל, המלך קלט שהוא אפילו לא הבין מה הוא עשה. הוא לא קלט שהחבל הזה קשור למאהל הזה. חתכתי וקשרתי, ככה דיבר בתמימות. המלך הסתכל, אמר לו, טוב, אני לא אוציא אותך בלי עונש. תשלם לי 5 שקלים על מטר חבל. חבל עולה 5 שקלים, מטר, תשלם 5 שקלים. לך. זה המשל. הנמשל, איך שאתה בא לקדוש ברוך הוא, איך שאתה מצייר אותו, ככה הוא מתנהג איתך. הוא בא בתור אדם תמים, בתור אדם פשוט, לא חוכמולוג, לא... ככה הקדוש ברוך הוא מתייחס איתו, ככה המלך יתייחס איתו. אבל אם הוא בא בתור איזה משהו חכם, רציני, התפלפל, אז ככה מתנהגים איתו. השם צילך על יד ימיניך. עכשיו, הלבושים של הקדוש ברוך הוא, זה המשלים שאנחנו מציירים אותו. כל המציאות היא לבושים, הם משלים לקדוש ברוך הוא, לחוכמה האלוקית. יש פה חוכמה במציאות, זה אין ספק, אין מי שיתווכח. כל החוכמה המדעית שיש בעולם, חוכמה נפלאה, זה החוכמה האלוקית. הכופרים אומרים לו, זה ככה, טבע. אנחנו קוראים לזה החוכמה האלוקית. החוכמה של הנעלם, של הסימן שאלה, של הנעלם. זה החוכמה שלו, שמתבטאת בכל פרט בבריאה. אז זאת אומרת, זה הלבושים שלו, זה הצורה שהוא מתגלה אלינו, בתוך החוכמה שנמצאת בכל פרט בבריאה. אנחנו צריכים, כשאנחנו לוקחים איזה שכל, איזה חוכמה שיש בבריאה, אנחנו צריכים להפשיט את הלבושים בתוך המדמה שלנו. המדמה הוא קולט רק את הלבוש, את החיצוני. את השכל הפנימי, זה צריך שכל כבר, להיכנס לתוך העומק, לחקור, לראות את החוכמה. אבל חיצונית אתה רואה את הדבר, זה המדמה. כשאתה מקבל לתוך המוח שלך את הציור, אתה צריך להפשיט את הציור, וישר לזכור, זאת ההתבטאות של הקדוש ברוך הוא אליך. זאת הצורה שהוא מתגלה אליך. וכמה שהאדם יותר מפשיט הלבושים מכל פרטי הבריאה, זה נקרא במרכאות, רואה יותר את הקדוש ברוך הוא. רואה בראיית השכל, בהרגשת הלב. כל גילוי מדעי, כל המצאה, כל דבר שהם מגלים, זה גורם לי יותר הערצה לקדוש ברוך הוא. זה גורם לי יותר אהבה עליו, יותר התפעלות מהדבר הזה, שעשה את כל הפלא הזה. זה פשוט מדהים. אין מילים לתאר מה זה. אז תבין מי נמצא מאחרי זה. אתה מבין? אז זה צמצומים. זהו. אז עכשיו התורה והמצוות וכל מה שמשה רבנו נתן לנו, אברהם, יצחק ויעקב שעבר, והתורה, זאת חוכמה שמצליחה להסביר לך את הנעלם, להביא אותו למציאות של החיים שלך, לקשור אותו אליך עם כל הדברים הנפלאים שיש עקב זה שאתה קשור
שאתה קשור לקדוש ברוך הוא. והסוד העמוק שבכל העניין, שככה זה בנוי. שבמה שהאדם מאמין, זה מה שיהיה לו, בפועל. התורה מלמדת אותך להאמין בעולם הבא. להאמין שיש חיים אחרי המוות. להאמין שאחרי היציאה מהגוף, המהות שלך, הרוחנית, ממשיכה לנצח נצחים. כשאדם מאמין בזה, זה מה יהיה לו. הוא בונה לו את המציאות הזאת שעל ידי האמונה, הוא מצייר לו את המציאות הזאת שתהיה בפועל. כי מה שאדם מאמין, זה מה שיוצא לפועל. האמונה הוא כוח הגודל והצומח, אומר רבנו. כוח שמצמיח מציאויות. לכן סכנה להאמין בדברים לא טובים. כשאדם פותח עסק, והוא לא מאמין שהוא יצליח בעסק, זה לא יצליח. הוא חייב להאמין שהעסק יצליח, ויהיה בסדר, והוא מתאר לו בדמיון איך יהיה קליינטים וכו' וכו', וזה יצא לפועל. אבל אם הוא בספקות, אז זה יכול להתנדנד, העניין הזה. אז יש לנו את כל הזה מסביב. רבנו אומר, מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, האמונה הופכת לו לדעת. דעת, זה כמו אני יודע, דבר מסוים, אני לא מאמין בדבר מסוים, יודע. כן, כשאתה מחזיק איזה מוצר מאחורי הגב שלך, אתה יכול לשאול אותי, אתה מאמין שיש לי ביד משהו? כי אני לא רואה. אבל דבר שאתה עומד לי מול העיניים, אני לא מאמין שיש פה. אני רואה שיש פה, אני יודע שיש פה. האמונה הופכת לדעת, וזה הדבר הנפלא. זה הופך להיות לך דבר שאצלך מיושב ב100%. מבחינתך, מה אכפת לי שאחרים לא רואים את זה, וזאת נקודת המחלוקת. זאת נקודת המחלוקת, והיא מחלוקת טיפשית. מחלוקת טיפשית זה כמו חירש או עיוור, שרואה אותך רוקד לצלילי מוזיקה, והוא מסתכל עליך חירש, הוא אומר, מה אתה עושה? מה זה התנועות האלה? הוא לא מבין שאני שומע מוזיקה, ואני רוקד לצלילי המוזיקה, הוא לא שומע. נו, מה אני יכול לעשות? רבי נתן, אחד מהפילוסופים, האפיקורסים שהיו בזמנו, ישב איתו והתפלפל, ויכוחים פילוסופיים יש, אין. רבי נתן בסוף התעייף, אמר לו, תשמע, אין לי כוח. אתה שואל אותי, יש, אין, לא יודע, אני ראיתי אותו. גמרנו, אני ראיתי בעין, אתה לא רואה, מה אני יכול לעשות? אתה לא רואה. כל העניין של התורה זה לבנות לך את המערכות שיקלטו את הבלתי מובן, את הבלתי מושג. תשמע, בתור משל אנחנו רואים, היום בדורנו יש גלי קול שמסתובבים פה באוויר, גלי רדיו, נכון? שם יושבים בתחנה בירושלים ומשדרים, ופה באוויר מסתובבים גלי רדיו, אנחנו לא שומעים אותם, למה? אין מקלט. תפעיל את המקלט, שים אותו לתחנה, אתה שומע דיבורים וצלילים ושירים. אז עכשיו ישב פה אחד שתביא אותו מתקופת האבן, תגיד לו, יש פה דיבורים, הוא אומר, על מה אתה מדבר? איזה דיבורים? אני לא שומע כלום. מה זה אתה לא שומע כלום? אבל אין לך מקלט, שים את המקלט, תשמע. אותו דבר ככה, האמונה זה אותו דבר. אמונה זה כלי שאתה משכלל אותו ומפתח אותו עד שהוא יקלוט את הבלתי נתפס בשכל, את הקדוש ברוך הוא. החושים לא יכולים לקלוט אותו, השכל לא יכול לקלוט אותו, רק האמונה בלב. והאמונה בלב בסוף מביאה את המציאות למימוש לפי האמונה שלך, לפי הציור שלך, מה שאתה מצליח לקלוט. העניין הוא שלהגיע למדרגה כמה שיותר קרובה לאמת. זה אין סוף, כמובן. זאת אומרת, כמה שפחות להשתמש עם משלים. בהתחלה ממשילים אותו עם משלים ומענישים אותו, מבחינת אנוש, מענישים אותו כדי שנתחיל לתפוס את קצה החבל ומפה נמשיך הלאה עכשיו. אבל לאט לאט צריך להוריד את הסיבובים, את כל המשלים, ולהגיע להשגה בהרגשה, יש את העוצמה הזאת, לא יודע מה זה. וזהו זה. ועכשיו
אני חי איתו בתמימות ופשיטות. תמימות ופשיטות, מקיים את המצוות, עושה את כל מה שהוא אמר לעשות, בפשוט, בתמים, וזהו. זאת העבודה. כל השאר, כל מיני שיטות, פילוסופיות, עד להודעה חדשה, מפה עד להודעה חדשה, כל מיני שיטות. החוכמה היא לא לפסול את ה-X, את הנעלם הזה, וזהו. זה פשוט מאוד, בן אדם בורח מלהתמודד. תתמודד עם הדבר הזה, הוא נמצא במציאות, הנעלם נמצא במציאות. אז תתמודד עם זה, תנסה לתפוס אותו, זה נקרא השגת אלוקות. כל הלימוד של התורה וכל הספרים, כמה ספרים יש בארון הספרים היהודי? אין סוף ספרים. כולם סובבים סביב הנקודה, השגת אלוקות. תראה איזה חוכמה יש פה בספרים האלה, שכל אחד בא מהכיוון שלו ונותן לך עוד ניצוץ של שכל, איך להשיג את הדבר הזה, את האינסוף, את הנעלם. מי שיש לו, אתה יודע, ראש קטן, לא, הוא חי את היום-יום, תן לגמור את השבוע, את החודש, את הפרנסה, קצת פה, קצת שם לבלות, בסדר. אין לנו טענות על אף אחד, כל אחד שיחי את החיים שלו. אבל אלה החכמים שמתעסקים כבר בחוכמה, הם עושים הפוך. הם לא רוצים להתמודד עם הסיפור, הכי טוב להגיד אין ונגמר הסיפור, בסדר. תגיד אין, נכון, אתה צודק, אין. מבחינתך אין. אתה לא יכול להגיד לי אין, אתה יכול להגיד לך אין. למה? כלי הקליטה שלך לא קולטים אותו, אני כן יש לי, אני כן קולט אותו. אני חי איתו, אני שמח. אני עושה את המצוות בשמחה, אני מרגיש טוב עם זה. יש לי תכלית, יש לי טעם, יש לי... ועוד פעם, האמונה תביא את המציאות הזאת. לכן חז"ל אמרו, מי שלא מאמין בעולם הבא, אין לו עולם הבא, לא בתור עונש. אין לו, הוא לא יצר מציאות כזאת. הוא לא יצר מציאות כזאת. האמונה שלך מייצרת מציאות כזאת. מה שאתה מאמין זה מה יהיה. זהו, זה מלחמת העולם שיש עכשיו. גוג ומגוג, רבנו קורא לזה. מלחמת גוג ומגוג זה מלחמה תרבותית, מלחמה פילוסופית, רבנו אומר, שתהיה בעולם. וזה מה שיש. זה מושך לפה וזה מושך לפה. ויש, לא יודע, הם צריכים להסביר את עצמם. יש רבנים שמנסים להוכיח את מציאות הקדוש ברוך הוא. אבל מה זאת אומרת, איך אתה יכול להוכיח דבר שהוא לא נכנס בשום אחד מהחושים, לא נתפס בשום. אתה יכול להוכיח לי על ידי ראייה צלילים, או על ידי אוזן. אתה יכול להוכיח לי לקלוט דמות עם אוזן, אני יכול לקלוט דמות עם אוזן, אני יכול עם העיניים לקלוט צליל. זה כלי שלא תופס בכלל בעניין הזה. אותו דבר שכל, הוא תופס שכליים, שכל תופס שכל. שכל לא תופס מה שמעל השכל, מעל ההיגיון. מציאות השם זה מעל השכל, זה מעל ההיגיון, זה מעל כל מה שנמצא בתוך המציאות. כל מה שנמצא בתוך המציאות זה נקרא נבראים. אז לא יכול להיות שהבורא נמצא בתוך המציאות. המציאות היא רק של נבראים. כל החלל הפנוי. שהוא בעצמו אינסוף. בפינת גשמית הוא אינסוף. אז הוא לא נמצא בקטגוריה הזאת. אז אין מילים בכלל להגדיר, אין מילים להתחיל לדבר, אין מילים להתחיל לדון בזה בכלל. אין, זה מחוץ לכל העניין. אז איך אתה יכול להוכיח אותו? ההוכחה היחידה שאתה יכול להוכיח לעצמך על ידי האמונה. וזה התורה אמרה לנו את המערכת, איך תעשה ככה וככה וככה, ותרגיע ותקלוט את זה. משה רבנו קלט אותו בנבואה, והנביאים קלטו בהם, נתנו לנו את הדרך. תשמע, אתה רוצה לקלוט מה אני קלטתי? אתה רוצה לחוות את מה שאני חוויתי? בבקשה. הנה לפניך ספר, תעבוד על עצמך, אתה תגיע לדברים שהם מעל השכל, שאתה תקלוט אותם, תחווה את החוויות שאני חוויתי. סך הכל זה מה שמשה רבנו אומר. מה הוא אומר לך? בוא, הנה, א', ב', ג', ד', ספר, קיים את מה שכתוב שם, תחווה את זה. כשעם ישראל
יצאו ממצרים, באו להר סיני. משה אמר להם את הדבר הזה, מה הוא אמר להם? אתם רוצים לראות מה שאני רואה? אתם רוצים לקלוט מה שאני קולט? בבקשה. מה אמרו לו? נעשה ונשמע. הפוך, נשמע ונעשה. אמרו לו לא, נעשה. הבנו את הרעיון, משה. צריך לעשות בשביל לשמוע ולהבין. כי זאת חוויה שאתה תרגיש אותה. אז אתה צריך לבנות את זה. להבדיל, כמו שאנחנו רואים בכל מיני כתות. בן אדם הולך, אומרים לו, אתה רוצה להרגיש מנוחת הנפש? אז תשב עם רגליים ככה, בכל מיני כתות עושים ככה, תנשום נשימות עמוקות, תעשה ככה, סגור את העיניים, תחשוב ככה, תחווה את מה שאני אומר לך. הוא לא רוצה לעשות, הוא לא, אני רוצה להרגיש בלי לעשות את התרגילים האלה, לא תרגיש. זאת הדרך להגיע להרגשה הזאת של שלוות הנפש, נגיד ביוגה או במה שהם אומרים. בא משה רבנו אומר לך, הנה יש פה תרי"ג מצוות, זה וכל מה שמסביב יביא אותך להשיג את הסימן שאלה, את הקדוש ברוך הוא, את הנעלם, את הבלתי נתפס. זה יביא אותך לתפוס אותו. זהו זה. פשוט. אז אם כן, מרגע שאנחנו מתחילים את לימוד התורה, אין יותר שאלות. אתה מבין? שאלות. הרי הוא יודע מה אני עושה, אז איפה הבחירה שלי? עוד פעם, זו שאלה. זו שאלה בגלל שאתה צמצמת אותו למדרגה מסוימת, אנושית, שעליה יש שאלות. בטח, מדרגה אנושית יש עליה שאלות. כשאתה מצמצם אותו למדרגות אנושיות, אתה מתחיל לשאול אותו שאלות אנושיות. שאלות אנושיות לא שייכות אצלו. אבל אם אתה כבר החלטת להוריד אותו למדרגה אנושית, בסדר, אז יש עליו שאלות. כמו שיש על בן אדם. מה כתוב בתורה? כמה מקרים שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא שואל את אדם הראשון, אייכה? הוא התחבא, אדם הראשון אחרי החטא, התחבא מאחורי העץ. הקדוש ברוך הוא שואל אותו אייכה. מה זאת אומרת? יש לך שאלה איפה הוא? או בסדום, ארדנה ואראה כצעקתה, אני ארד לראות, כאילו מוסתר ממני. או הקדוש ברוך הוא שואל את בלעם בחלום הלילה, בהשגה שלו ברמה של בלעם, מי האנשים האלה שבאו אליך? איזה שאלה הזאת הקדוש ברוך הוא שואל, מה? כל יכול יודע הכל. לא. הרמה שבלעם העניש את הקדוש ברוך הוא, ככה הוא התייחס אליו. הוא בא אליו, אתה עשית ממני, בלעם עשה ממנו אל בדומה לאלילים של אומות העולם שהיו בזמנו, שהוא כוח שיודע מפה עד פה, מוגבל בצורה מסוימת, ככה הוא הבין אותו בלעם, אז הקדוש ברוך הוא בא אליו באותו ראש. מי אלה האנשים האלה? אני שיחקת אותי כזה, שאני לא, אז אני לא יודע מי אלה. אז אומר לו, זה בלק, שלח לי את האנשים האלה. ואותו דבר היה כאדם הראשון, הוא צמצם את הקדוש ברוך הוא לדמות מסוימת, אז הקדוש ברוך הוא אמר לי, איפה אתה? אני לא יודע איפה אתה. אתה מבין? עכשיו, משה רבנו שהגיע למדרגת הענב מכל האדם, הוא השתמש במילים האנושיות, דיבר עם הקדוש ברוך הוא במילים אנושיות, כוח וכו' וגבורה וכל זה, אבל זה רק מילים שהוא אמר, אבל בפנימיות שלו הוא הבין שזה לא זה. זה רק מילים כדי להתבטאות. כמו למשל, לא יודע, בטבע. אתה מדבר על הצמח, או אתה מדבר על הדומם, במילים אנושיות. אתה לא אומר, שמע, הצמח אוהב שמש? לצמח יש אהבה? אין לו אהבה. לעץ יש אהבה? רגש של אהבה? לא, אתה אומר, הוא אוהב שמש. הוא אוהב מים. או במשתלה אומרים לך, הצמח הזה אוהב 3 פעמים בשבוע מים. מה זה אוהב? אני משתמש במילים אנושיות לדבר, כי אין לי, כי זאת השפה שלי, אז אני משתמש גם לצמחים, גם לדומם, במילים אנושיות. אותו דבר ככה אני משתמש במילים אנושיות לקדוש ברוך הוא, כדי שיהיה קשר. אבל מה? בתת ההכרה שלך, ברור לך שזה רק לבושים, ואני מפשיט את הלבושים האלה. בתוך השכל אני חי עם הפלא הגדול. מבחינתי הוא הסימן שאלה הכי גדול, הפלא הגדול. וככה אני חי איתו. אז אני פונה אליו בתפילות, וכי הוא צריך את התפילות, וכי הוא לא יודע מה אני רוצה. יודע.
מבחינתי, היות שאני מוריד אותו למדרגה שלי, שאני צריך ביטוי, אני צריך לדבר עם מישהו, אני צריך להביע את דעתי, אני צריך לבקש מהכוח הזה ששולט על הכל, אז אני מדבר איתו כאילו הוא לא יודע. אני מבקש לך ככה, אני רוצה ככה. ואז נוצרת מערכת כזאת של חיבור בינך לבין הדבר הזה. ואז אתה חי חיים נפלאים. אתה קשור למשהו, אתה לא מנותק. עם ידיעה שכל מה שכתוב, הכל אמת, והכל יבוא לפועל ויצא לפועל, כל ההבטחות וכל מה שכתוב, בתנאי שתאמין בזה. לא תאמין בזה, לא יצא לפועל, ולא יהיה. חיים נצחיים, עולם הבא, תעשה ככה, יקרה ככה. תאמין בזה, לא תאמין בזה, זה לא יעבוד. לכן אתה רואה שאנשים שואלים, חושבים שזה מדע מדויק. תעשה 1, 2, 3, יצא ככה. אז רואים שהנה, זה עושה ככה ולא יוצא, והוא עושה וכן יוצא. אז מה? עובדה שלא תמיד יוצא. תלוי באמונה של אותו אחד שעושה. שהוא עושה באמונה, יצא לפועל. זה הכוח הגודל והצומח. לכן, רבנו אומר, בעיני המאמין, הוא רואה את הדבר בעיניים. אצלו, הדבר שהוא מאמין בו, רואה בעיניו את אותו דבר. יש לנו ראייה מהמציאות. באים לך אנשים, שהשם ישלח להם רפואה שלמה, שאומרים שהם רואים כל מיני דברים, שדים, רואים דמויות, שומעים קולות, ומטפלים בהם. האדם הזה, שהוא אומר לך הוא רואה קולות, הוא רואה דמויות, והוא רואה, שומע קולות וכל הדברים, ורואה שדים, אתה יכול להגיד לו שהוא לא רואה? אתה לא רואה את מה שהוא רואה, אבל הוא רואה. הוא לא משקר. או בן אדם שמעתי אלה שלוקחים כל מיני פטריות וכל מיני סמים מיוחדים, ובשעת ההשפעה הוא אומר לך אני רואה זה, והוא חווה איזה חוויה והוא רואה. הוא לא רואה? הוא כן רואה. אתה לא רואה, הוא רואה. אז אותו בן אדם שאומר לך שהוא רואה שדים ורואה, זה נובע מהאמונה שלו. הוא מאמין במה שהוא רואה. הוא מאמין בזה, אז הוא רואה את זה. או שהוא אומר לך שהוא פתאום, הוא מחליט שהוא מלך. הוא החליט שהוא נפוליאון. זהו זה, והוא משחק דמות של נפוליאון. הוא מאמין שהוא נפוליאון. אז הוא נפוליאון. פעם הייתי באיזה ביקור שם, ביקרתי מישהו, והייתי מכדרר כדור בגדי ספורט, מכדרר כל הזה, והופתעתי. בתוך האולם, בלובי, שם הוא רץ, מכדרר כדור. אני הגשתי אליו, אמרתי לו, מה אומר? אתה לא יודע מי אני? הוא הזכיר לי איזה שם של שחקן כדורסל מפורסם. וזה לא הוא. אבל במדמה שלו, הוא מאמין שזה הוא, אז זה הוא. האמונה נותנת לאדם את המציאות הזאת. גם אצל צדיקים שהם רואים דברים בתוך העולם הזה? רגע, זה עכשיו אמרנו על הצד הזה. כן. הבאתי את זה בתור דוגמה, להבין שבדבר שהאדם מאמין, הוא רואה אותו בעיניו, חש אותו, חי אותו. אז התורה אומרת לך, תיזהר מהדמיונות. אנחנו נתנו לך ציור, נתנו לך דברים טובים, דברים שלא ישפשו לך את המערכות ופתאום הבן אדם משתבש. לא. הנביאים למשל, שהיו מתנבאים, גם כן זה היה מצב מסוכן. רבי חיים ויטל כותב בשערי קדושה, בשער רוח הקודש, שערי קדושה, גם אם הגעת למדרגה הזאת, שאתה מתחיל לקלוט שידורים בלמעלה, שמנבאים לך עתידות, ואתה יודע דברים, תבדוק אם זה לא מעורב טוב ורע, ואין פה דמיונות בפנים. הגעת למדרגת רוח הקודש, תבדוק טוב טוב, לפני כל שידור, אם זה עומד בקטגוריות הטובות. כי יש כאלה, אתה יודע, שיצאו למלחמות, מסעי צלב וכל מיני שגעונות שיש אצל אנשי האמונה. אלה שאין להם אמונה, לא, אצלם לא יוצא השיגעון הזה. אצל אנשי האמונה מגיע המצבים האלה. שהוא שמע שידור לכבוש את העולם, או כמו הנאצי מה שמו,
שגם כן היה בעל אמונה קתולית, אני לא יודע מה, שהוא משהו. אצל בעלי האמונה זה הסכנה, כי האמונה, רבנו אומר, המלכות, רגליה יורדות מוות, היא נמצאת בקליפות, במקום מסוכן, ששם יכול להיות שיבושים. לכן האמונה צריכה להיות זכה וטהורה, תמימה. כי ברגע שהחוכמה מתחילה להתערבב איתה, קומבינות, האמונה משתבשת ומתחיל להיות שיגעון. ויש דברים כאלה, ההיסטוריה הראתה לנו אנשים שהשתבשו ועשו וסחבו אחריהם עם כוח, הייתה להם עוצמה, שסחבו מיליונים לתוך קרב, לתוך מלחמות. מלחמת העולם, זה היה טירוף. זה פשוט מטורף שהצליח למשוך את כולם. אז זהו זה, אז צריך את ההגבלה. הגבלה, ברוך השם, יש לנו את השולחן ערוך, שעשה לך גדרות על הגשר, של יהיה מה שיהיה, אל תעבור אותם. אפילו הבאת לי ראיות, מה זה ראיות? שאתה צודק ב100% ושמעת, לא מעניין כלום. את הגשר אל תעבור. כמו שהגמרא מספרת בתנורו של אחנאי. תנורו של אחנאי זה הייתה מחלוקת בבית המדרש, בזמן התנאים בבית המדרש, היה רבי אליעזר הגדול, מחלוקת עם רבי יהושע. זה אמר ההלכה ככה, זה אמר ההלכה ככה, והתווכחו על ההלכה. עכשיו יש כללים. משה השאיר כללים. 13 מידות שהתורה נדרשת בהם, וכו' וכו' כללים. אחד הכללים הוא, אחרי רבים להטות. כשיש מחלוקת בין החכמים, זה לא מעניין אותי שהראיות שלך מפוצצות, ואתה, מה זה הגיוני, אבל ברגע שיש רוב שחולק עליך, תתיישר. אף על פי שאתה גאון והוכחת והכל. ברגע שיש רוב, כמובן בבית המדרש, שהם באותו נושא עסוקים, לא תביא לי רוב של אנשים שלא בעניין בכלל. אז הייתה מחלוקת, והוא בא להוכיח להם בצורה מיסטית שהוא צודק. אחרי שהוא הוכיח להם הגיונית, שההלכה היא ככה, רבי יהושע חלק עליו, והחכמים היו לצד רבי יהושע. אמר להם, חרוב יוכיח. מה זה חרוב? בחצר של בית המדרש היה עץ חרוב. אמר חרוב יוכיח, לכו תראו שהוא יעקר מהאדמה. חרוב. הלכו, ראו פתאום נעקר החרוב מהאדמה. אמרו לו, זה לא ראיה. אין מביאים ראיה מהחרוב. יש לנו כלל. אמר להם, עמדת מים תוכיח. תצאו לנהר, תראו שהמים זורמים הפוך. הלכו, ראו זורם הפוך. אמרו לו, זה אין מביאים ראיה מהנהר. אמר להם, כותלי בית המדרש יוכיחו. כבר הוא התחמם, שלא רצו לקבל את דעתו. כותלי בית המדרש יוכיחו. הקירות התחילו ליפול. רבי יהושע צעק, עמדו במקומכם, אל תתערבו. מה לכם? אתם במחלוקת. אז עמדו נטויים. אז אמר להם, בת קול תוכיח. בת קול מהשמיים תצא, ותוכיח שאני צודק. יצאה בת קול, כולם שומעים. מה לכם אצל רבי אליעזר בני, שכל מקום הלכה כמותו. מה אתם מתווכחים איתו? אתם יודעים שהוא, יש לו מוח פצצה. כל מקום הלכה כמותו. קם רבי יהושע וצעק, לא בשמיים היא. כבר כתבת בתורתך, אחרי רבים להטות. אנחנו מהכלל הזה לא יוצאים. יצא בת קול ואמרה, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. לא זכור לי אם זה באותו מקרה או במקרה אחר, אבל אני אספר את הסיפור, אולי זה שייך למקרה הזה או מקרה אחר, שגם הייתה מחלוקת ומישהו לא רצה לקבל את דעת הרוב. החליטו חכמים לנדות אותו. בגלל שהוא לא רצה לקבל דעת הרוב. זאת אומרת, אף על פי שאתה גאון, ואתה חכם, ואתה יודע, יש לנו גשרים, מעקות לגשר, שאסור לצאת מהם. כי עם השכל אתה יכול להגיע
לאין סוף אפשרויות שהן נראות אמיתיות וטובות והכל, אבל מה? יש לך את הגשרים, את המעקות של הגשר. המעקות של הגשר זה השולחן ערוך. תתפלפל ותגיע להשגות והבנות ותשמע רוח הקודש ותשמע מה שאתה רוצה. הכל יופי, הכל טוב ויפה ונעים. אבל מה? יש לך את הקווים האדומים, אותם אתה לא עובר, גם אם תשמע בת קול מהשמיים שאומרת לך, תצא עכשיו למסע צלב, או לג'יהאד וכל השיגעונות האלה. גם אם תשמע את זה. לא, יש לי קווים אדומים. זה מה שרבנו אומר. שהפסוק אומר על דוד המלך, לא תבנה בית המקדש, לא תבנה בית לשמי, כי דמים רבים שפכת. בית המקדש, אתה לא תבנה אותו. הבן שלך יבנה אותו. אין לך זכות, הקדוש ברוך הוא אומר לדוד, לבנות את בית המקדש, כי דמים רבים שפכת. איזה דמים רבים שפך דוד המלך? כיבוש הארץ, מלחמה. בתור מלך, הוא יצא למלחמה. היו לו אויבים. אף על פי שנכון שעשית מלחמת מצווה וכבשת, אבל הפעולה הזאת הייתה פעולה, מלחמה זה פעולה לא יפה. מלחמה זה פעולה של שפיכת דם. זה לא דבר יפה, זה לא דבר אנושי. אתה לא יכול לבנות בית המקדש. בית המקדש זה סימן של שלום, של אהבה, של אחדות בין כל העולם. גילוי שכינה. אז בנך יבנה את זה, שלמה המלך יבנה את בית המקדש, לא אתה. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לדוד. אז רבנו מזכיר את זה בליקוטי מוהר"ן. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא תבנה, בנך יבנה. אף על פי שמלחמות השם נלחם וכו' וכו'. כמובן, אני לא מדבר על מלחמות שאתה מגן על עצמך. הוא לא מבין שפה אחרת האויב שלך, הוא מבין ככה. אז בוודאי שאתה תשתמש בכלי נשק שלו, כמובן. אבל אף על פי כן, אתה לא מתאים לבניין בית המקדש. לכן בית המקדש שבנו אותו, סיטטו את האבנים עם השמיר. תולעת שמיר עברה על האבן וחצתה אותה. לא יניפו שם ברזל. כי ברזל, חז"ל אמרו, מקצר ימיו של אדם, עושים איזה כלי נשק, ואילו בית המקדש זה שלום בעולם. המדרש אומר שאחרי שהמצרים רדפו אחרי ישראל וטבעו בים, אז ישראל אמרו שירה. המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, מעשה ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה? על מה זאת אומרת מעשה ידיי? המצרים. מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, ואתם אומרים שירה? כאילו הקדוש ברוך הוא מה? הוא לא... הכל שלו. כאילו, מה אתם אומרים עכשיו שירה? זה הזמן מתאים? נכון שהם האויבים שלכם ורדפו אחריהם ורצו להרוג אתכם, אבל לא מתאים עכשיו תגידו שירה. ככה המדרש אומר. מעשה ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה? אז זה העניין. זה לא קל. לא קל לבנות את זה. זה בניין הדעת, בניין בית המקדש, כמו שחז"ל אמרו. כל מי שיש בו דעה, נבנה בית המקדש בימיו, על ידי דעה. זהו, תורה אין בית.